שלום לכולם, אני יניב שפירא, הבעלים של הבית ספר לצורפות, ואני רוצה לדבר איתכם תכלס. אנחנו בית ספר שמדברים תכלס, אנחנו בית ספר שמדברים פרקטיקה, אנחנו בית ספר שרוצים להביא לכם כלים מקצועיים. אם אתה רוצה למכור תכשיטים, זה משהו אחד, אם אתה רוצה ללמוד צורפות בשביל הסבבה, בשביל הכיף, זה משהו אחר. אם אתה רוצה להעמיק את הידע שלך בצורפות וללמוד שעבה, וללמוד ריינו, וללמוד גומיות, ולעמוד בזהב, זה המקום בשבילך. ואם אתם סתם רוצים סדנה בשביל החברים והקבוצה שלכם, רוצים משהו יום כיף, אז זה המקום שלכם. אני מבטיח לכם חוויה מדהימה, מבטיח לכם בית מקצועי, מבטיח לכם צוות מקצועי, כלים מקצועיים, הרבה מאוד ידע והרבה מאוד אהבה לתחום. אני עובד בתחום הרבה מאוד שנים, אני אוהב את התחום, אני חולה על התחום, ואני רוצה להעניק לכם את הידע שלי ושל המורים שלי, וגם של התלמידים שלי, יש הרבה פה תלמידים שיכולים לעזור לכם. אז אם אתם רוצים להצטרף לקהילה שלנו, להצטרף לחבורה שלנו, ולבוא ושיהיה לכם מדהים ותלמדו ותקבלו ידע, אז בבקשה עצרו איתנו קשר כאן, מבטיח לכם חוויה בלתי נשכחת, אז קדימה מוזמנים להתראות וביי.